ההלכה של תעשה ולא מן העשוי, אנחנו מוצאים אותה בהלכה בש"ס בצורה מפורשת בשני מקומות מפורסמים, הן בנוגע למצוות סוכה והן בנוגע למצוות ציצית. בנוגע למצוות ציצית גם עסקנו בזה לפני כמה שבועות בתוך לימודינו בסוגיה במסכת סוכה. עולה מחלוקת ודיון בנוגע לשאלה אם ילפינן לולב מסוכה לעניין ההלכה הזאת. כמובן למאן דאמר לולב צריך אגד, ובנוגע למזוזה יש דיון בסוגיה כאן במנחות. אני מדגיש, הדיון בסוגיה במנחות הוא דיון נקודתי, שיש שאלה אם בכלל משתמשים לגביו הביטוי הזה תעשה ולא מן העשוי, אם כי לפי נוסח הגמרא שלפנינו בסוגיה במנחות למד ג' עמוד ב' מודגש בפירוש על אחד המקרים שהבעיה היא תעשה ולא מן העשוי. אבל יש גם כתבי יד שבהם הביטוי הזה תעשה ולא מן העשוי בסוגיה למד ג' עמוד ב' לא מופיע, שמה שמעלה בספק את עצם קיומו של הדין בנוגע למזוזה, ולא מן הסיבה הפשוטה שבציצית נאמר ועשו להם ציצית, בסוכה כתוב חג הסוכות תעשה לך, שם יש דין של עשייה, במזוזה אין דין, לפחות אין ביטוי של עשייה בפסוק, ולכן זה מעורר שאלה עד כמה הדין הזה קיים במזוזה. אבל כאמור, אנחנו ננסה היום לדון בשאלה הזאת בדין תעשה ולא מן העשוי במזוזה, ונפרוס את הדברים כפי שנוכל, ואני רוצה בעיקר להוביל לכיוון מחשבה מסוים שנדבר עליו בהמשך. ככלל, כשאני דן בשאלה הזאת של דין תעשה ולא מן העשוי במזוזה, ניתן לדבר על, בעיקרון, על ארבעה מצבים עקרוניים שיכולים לעלות לדיון. המצב האחד הוא קביעת המזוזה בטרם שיש לי חיוב גברה. דהיינו, הבית הוא בית שחייב במזוזה מצד המבנה שלו על פי הכללים הרגילים, ורק שהאדם שהוא אמור לגור בבית הזה, הוא עדיין אין כאן חיוב גברה. זה יכול להיות או שהוא קטן, דירה, בית של אדם קטן, שקטן פטור מכל המצוות, נניח, וקבעו שם מזוזה בזמן היותו קטן, ואחר מכן נגדיל, האם צריכים לעקור את המזוזה ולהניח אותה מחדש או לא, או סוחר. למאן דאמר שסוחר חייב במזוזה רק מדרבנן, ועל זה היה שיעור לפני כמה שבועות. או נניח אפילו למאן דאמר שהוא חייב מדאורייתא, אבל חיוב דאורייתא הוא רק כעבור 30 יום, והוא קבע את המזוזה בתוך 30 יום. יש דיונים ענפים בפוסקים בכל הווריאציות האלה, האם צריך בכל מקרה כזה לעקור את המזוזה או לא. והדיון הקלאסי שיש, מניתן לעצמי שנגעו בו בכל השיעורים בהזדמנויות שונות, סביב השאלה של המגן אברהם בסימן יוטט והרבי עקיבא איגר שם, מתי בדיוק חלה חובת מזוזה, האם כשנכנס לגור, כל אדם שכבר גר בבית יוצא בבוקר לעבודתו, חוזר בערב, האם זה כבר אומר שכיוון שמזוזה חובת אדם, זה כבר אומר שאין חובת דיורים וכו', ואז בכל הסיטואציות האלה, האם באמת צריך לעקור את המזוזה, לקבוע אותה מחדש בכל פעם, זה קיצור סיטואציות שקשורות עם חיוב הגברה במזוזה. סיטואציה שנייה שיש לדון בה, זה שאלה של קביעת המזוזה כשחסר משהו במבנה הבית, משהו בתנאים שמחייבים את המזוזה, חסר משהו במבנה. חסרה תקרה, חסרות דלתות, למאן דאמר שצריך דלתות, וכיוצא בזה, וקבעו את המזוזה בטרם
השלמת המבנה, התנאים המחייבים את המזוזה, שיהיה משקוף, שדלת על דלת, כל מיני תנאים כאלה, והשאלה היא האם צריך לחזור ולקבוע אותה מחדש. גדר שלישי מעניין, הוא אם קובעים את קלף המזוזה על מזוזת הפתח, אגב, כבר אומר עכשיו, שאתם יודעים, אני מקווה שאתם יודעים שהתורה לא נתנה שם לחתיכת הקלף שאנחנו שמים על המזוזה. אנחנו קוראים לה מזוזה כי אנחנו מניחים אותה על המזוזה. ודבר זה מעורר דיונים, וגם באחת התשובות ראיתי שהוא אומר לו, מה חשדת אותי שאני לא יודע להבדיל בין מזוזת הקלף למזוזת הפתח? דהיינו בין החלק, בין המזוזה כמבנה לבין המזוזה שאני שם על זה, אני יודע את ההבחנה הזאת. כך נדמה לי השואל ומשי ועונה באחת התשובות למישהו שתקף אותו. על כל פנים, ברור לנו מה קורה אם אדם לקח את הקלף של המזוזה וקבע אותו על מזוזת הפתח, והתיישב לכתוב את המזוזה כשהקלף כבר קבוע במזוזת הפתח. בואו נעזוב את השאלה הטכנית איך עושים את זה, אבל נניח שהוא עשה ככה, גם זה יכול להיות שאלה של... על זה לכאורה יש דיון מפורש בסוגיה למדלת של וכתבתם על מזוזות, תחילה וכתבתם, כתיבתם והדר על מזוזות. אז לכאורה קודם כל צריכה להיות, הכתיבה צריכה להיות קודמת לקביעה, אבל גם זאת סיטואציה שיש מקום לדון בה. בסיטואציה האחרונה, שכמובן היא במרכז דיוננו, והיא השאלת אדם שלקח את מזוזת הפתח, ובטרם הוא קובע אותה במקומה במבנה, הוא מחבר אליה את קלף המזוזה, את כתיבת המזוזה, מחבר אותו אל מזוזת הפתח, ואחר כך הוא לוקח את מזוזת הפתח הזאת ומציב אותה במקומה. זה המקרה הנידון בסוגיה שעליו כמובן מתעוררת השאלה של תעשה ולא מנעשוי. אלה פחות או יותר, כשאני סוקר את המקרים האפשריים, את המצבים האפשריים, אלה המקרים שיכולים לעלות לדיון. טוב, כאמור אנחנו ניכנס עכשיו לתוך הסוגיה, ננסה לראות מה גדר הדין שעולה מן הסוגיה, ובהתאם לזה נראה את התמונה הכוללת. בסוגיה עצמה כאמור יש לנו שני מקרים שנידונים בסוגיה. אחד מוסכם כנראה שקשור עם שאלת, נקרא לה כרגע תעשה ולא מנסו, יכול להיות שבהמשך הדרך ננסח אותה בצורה קצת שונה, אבל מקרה אחד ודאי נוגע בעניין הזה. מקרה שני שנידון בסוגיה הוא בעצם מקרה באמת סתום מצד הסיפור שמופיע בסוגיה, ובאמת בראשונים נחלקו כיצד לפרש את הבעיה בסיטואציה ההיא, וכל אחד הלך בדרכו. המקרה הראשון הוא כמובן הסוגיה בדף למד ג' עמוד ב', תנא העמיד למלבן של קנים חותך שפופרת ומניחה. אמר רב אחא ברי דרבה, לא שנו אלא שהעמיד ולבסוף חתך והניחה. אבל חתך והניח ולבסוף העמיד, פסולה, תעשה ולא מנעשוי. הפשט הפשוט הוא שאדם לא מצא, כמו שרש"י אומר כאן, מלבן של קנים, שלא מצא מזוזות עץ, ועשה צורת פתח של קנים, מלבן, דהיינו מזוזה, והיינו סף, לא משנה. בקיצור, אדם לוקח את המזוזה הזאת של קנים, היא הולכת להיות מזוזת הפתח, לא מצא מזוזה רגילה של עץ, דהיינו, כמו שאתם רואים פה בדלת שלפנינו, יש שם שתי מזוזות של עץ ועליהם משקוף של עץ, לא מצא משהו כזה, מצא, לקח קנים ורוצה לעשות. אבל הוא כבר קובע את המזוזה לפני כן, את מזוזת הקלף, הוא קובע על הקנה הזה, על המלבן של קנים הזה, שהוא הופך אותו, כרגע הולך להפוך אותו למזוזת הפתח, ועל זה אומרת הסוגיה, שאם הוא קודם קבע את הקלף במלבן הזה של קנים, לפני שהוא חיבר אותו לקיר, אז זה בעיה תעשה ולא מנעשוי, אבל אם הוא קודם שם את המלבן בקיר, ואז שם את המזוזה, אז זה קשה. זה פחות או יותר מה שנאמר כאן, זה המקרה הראשון הפשוט בסוגיה. בדף למד ג' עמוד א', יש שם סיפור אחר, שיש שאלה כיצד להבין אותו. ריש גלותא בנה ביתא, אמר לה לרב נחמן, קבע לי מזוזתא.
אמר רב נחמן, תלה דשא ברשא. זה כל הסיפור. זאת בא ראש הגולה, ביקש מרב נחמן, שהוא, אחרי שהוא בנה בית, ביקש ממנו לקבוע לו מזוזה בבית, הוא אומר לו, לך, תלה דשא ברשא. מה זה הדשא הזה שעליהם דיבר רב נחמן? בזה נחלקו הראשונים. רש"י מסביר שהדשא זה בעצם מזוזות הפתח. שרש גלותה כנראה ביקש מרב נחמן לקבוע לו מזוזות במזוזות הפתח לפני קביעתן בתוך המבנה, ועל זה רב נחמן אמר לו, קודם כל תקבע את המזוזות במקומן במבנה, ואז נקבע בהם את המזוזות. ואז בעצם מדובר בעצם באותה סיטואציה בדיוק. ואני אומר, אותה סיטואציה בדיוק, נוסיף את המילה בשלב זה, נוסיף את המילה לכאורה. כן? בהמשך נראה למה אני מוסיף את המילה לכאורה. אבל כך, לכאורה, על פי רש"י, מדובר באותה סיטואציה בדיוק. זה דבר שעצמו מעורר את הקושי בתוספות שממענים לקבל פירושו של רש"י, כי אומרים, אם זה אותה סיטואציה בדיוק, אז הסוגיה הזאת, הסיפור הזה, צריך להופיע יחד עם הסיפור ההוא, או שהסיפור ההוא יופיע פה, או שהסיפור הזה יופיע שם, אבל למה לנתק את זה, לחלק את זה לשני מקומות? הרמב״ם באמת פירש את הסוגיה בדף למדלת, למדגימל עמוד א', הרמב״ם פירש שמדובר כאן, שאתה לידה שברשע, הוא דירש ממנו לשים דלתות. לפני שקובעים מזוזה, צריך לשים דלת. כי הרמב״ם סבור שמתנאי החיוב של מזוזה רק בפתח שיש בו דלת, פתח שאין בו דלת, אין בו חיוב מזוזה לדעת הרמב״ם. וכיוון שכך, אז טען הרמב״ם שצריך קודם כל להציב דלתות, אחר כך לקבוע את המזוזה. כך הסביר הרמב״ם בתשובתו לחכמי נולין, נמצאת בהכסף משנה מצטט אותה, פרק ו' הלכה ה', אז אפשר לראות שם את התשובה הזאת. אולי בהמשך גם נדקדק קצת בלשונו, אבל זה פחות או יותר מה שהסביר הרמב״ם. כך שבעצם ברמב״ם אנחנו עדיין נמצאים בתוך המתחם הזה של השאלה איפה קובעים את המזוזה ומה צריך להיות קודם לקביעת המזוזה, ולדעת הרמב״ם בדיון הראשון של הסוגיה למד ג' עמוד ב', הדיון הוא שחסרה מזוזת הפתח במקומה, לדיון השני חסרה דלת במקומה. השאלה אם זה אותו חיסרון, לא אותו חיסרון, נדבר על זה בהמשך. התוספות כאמור בכלל הלכו לכיוון אחר, והם בלשונו של הרמב״ם נקרא לזה, הם דורשים סמוכים. כיוון שהסוגיה לפני כן עסקה בחדרים, שחדר שהוא מהווה מקום כניסה לחדר אחר, יש לך דלת שמפרידה בין שני חדרים, השאלה היא איזה חדר מהווה כניסה לחדר השני, האם מכאן אני נכנס לשם או משם אני נכנס לכאן. והסוגיה קובעת שמה שקובע את העניין הזה זה היכר ציר, השאלה איפה נמצא הציר של הדלת, האם זה דלת כניסה או דלת יציאה, אפשר על פי זה קובעים. אומרים התוספות, זה בדיוק הסוגיה. אמר לו רב נחמן לריש גלותא, אני מוכן לתלות את המזוזה, אבל תקבע את היכר הציר, נדע איפה נמצא הציר, כדי לדעת באיזה צד לשים את המזוזה. על פי שיטת התוספות, כמובן הדיון הזה לא קשור בכלל לדיון שלנו, והמקרה של הסוגיה כאן לא נוגע בכלל לכל מה שדיברנו כאן. טוב. אלה מבחינת הנתונים שיש לנו בבסיס הסוגיה. עכשיו, אני רוצה לעסוק קצת ביסוד הדין, נחזור לסוגיה בדף למד ג' עמוד ב', שהיא לכל הדעות קשורה עם שאלת הסדר של קודם כל צריך שיהיה מזוזת הפתח במקומה, ורק אחר כך לקבוע שם את קלף המזוזה, כן? אז פה צריך לראות מה גדר הדין, מה יסוד הפסול, למה דבר כזה הוא מהווה בעיה. רש"י במקום, אמנם רש"י בלמד ג' עמוד ב' לא מרחיב בעניין הזה, אבל רש"י בלמד ג' עמוד א', כיוון שכבר אמרתי לכם שרש"י למד ג' עמוד א', למד ג' עמוד ב' רואה שמדובר בעצם באותו מקרה בדיוק, רש"י שם כותב, תלה דשא ברשא, העמד הסיפה הסף, דהיינו אותה מזוזת הפתח בבניין תחילה, ואחר כך קבע בהו המזוזות, דגמרינן מציצית, דכתיב בתעשה ולא מן העשוי.
והיא כוונה תחילה המזוזה בסיפה, בהדר הסיפה בבניין, הבה לעשוי המזוזה קודם שתבוא לידי מצווה. אם כן, רש"י אומר שהדין הזה שצריך להיות תעשה ולא מן העשוי גם לגבי מזוזה, זה דין שנלמד מציצית. כך גם הריד בפסקיו, גם הוא אומר שדגמרין על מציצית הכתיב בית תעשה ולא מן העשוי וכו'. גם כי היכד לעניין ציצית הכתיב ועשו להם ציצית דרשינן תעשה ולא מן העשוי, ומאחר באינן לעניין מזוזה שקפאנה בסיפי הבית, ולא שתהה קבועה קודם שיעמיד הסיפין. אם כך, זה בעצם התפיסה שהדין הזה במזוזה נלמד מציצית. איך אפשר ללמוד מזוזה מציצית? הרי בציצית כתוב תעשה, במזוזה לא כתוב תעשה. מה עוד שראיתי גם אחרונים ששואלים, איך אתה יכול ללמוד בציצית, ולא, יש לנו ציצית וסוכה, שני כתובים הבאים כאחד ואינם מלמדים, אז איך אתה יכול ללמוד מציצית וסוכה? שאלות רבות ששאלו באחרונים בעניין הזה, ואכן המבית בקריית ספר, בפירושו על הרמב״ם, הוא טוען שכל הדין הזה של תעשה ולא מן העשוי במזוזה הוא באמת דין דרבנן, הוא לא דין דאורייתא. כי באמת אי אפשר ללמוד מסוכה וציצית. כך הוא כותב כאן, הוא מצטט, הוא כתיב בציצית תעשה ודרשינן ולא מן העשוי וגם רמינה. ונראה דהי מדרבנן, דבמה יליף, לא גזירה שווה היית ולא הקש היית. אין לו גזירה שווה ולא הקש, אין סיבה ללמוד ציצית, סליחה, מזוזה. מציצית. אכן, זאת שיטה, שלכן בעקבות זה היא קובעת שהדין הזה הוא דין דרבנן, לא זה, פשטות הראשונים לא נראה שמדובר כאן בדין דרבנן, מה שמה שמדובר פה בדין עקרוני. ובאמת הנציב בעמק שאלה, עומד על השאלה הזאת, מרחיב בהתלבטות הזאת, והוא טוען בסופו של דבר, שהנקודה הזאת גם בלולב מצאנו דיון, כמו שאמרתי לכם קודם, מצאנו דיון בסוגיה בלולב בשני מקומות בסוגיה בסוכה, הן בדף למד ג' בסוכה והן בדף י' א' עמוד ב' בסוכה, מצאנו שם דיונים בשאלה אם ילפינן לולב מסוכה לעניין הדין הזה שתעשה ולא נעשוי, למען דאמר לולב צריך אגד. ואחת האופציות שעולה שם בסוגיה היא שגם למאן דאמר לולב צריך אגד, יכול להיות שבלולב לא אכפת לי תעשה ולא מן העשוי, אני לא צריך את זה. מסביר רש"י שם למה זה יכול להיות, איך אפשר. רש"י אומר שם בסוגיה בדף למד ג' אומר רש"י, לולב אין צריך אגד, ולא שייך בעשייה דלוק את תמד רב לזר דפסר משום תעשה ולא מן העשוי. ואין נעמה צריך אגד, גם לדעות של אולב צריך אגד, אפילו אחם משום תעשה ולא מן העשוי, לא מפסיל. דהה בדידי לא כתיב תעשה, בלולב לא כתיב עשייה. זה הסיבה של מאן דאמר, שגם אם לולב צריך אגד, ולכאורה הוא צריך עשייה, בכל זאת לא יהיה פסול שתעשה ולא מן העשוי. אבל בהמשך הסוגיה, אומרת הגמרא שם, מה סבר ילפינן לולב מסוכה, אומר רש"י, יפינן בבניין אב, הועיל וזה בעשייה, וזה בעשייה, מה זה ולא מן העשוי, אף זה ולא מן העשוי. אז לדעת רש"י, בסופו של דבר, כשלומדים לולב מסוכה, זה בניין אב. לא בגלל הקש שסוכה לולב הוא קש לסוכה, ולא בגלל גזרה שווה כלשהי בין לולב לבין סוכה, לא בגלל דברים כאלה, אלא פשוט בניין אב. מה מצינו שבסוכה יש דין של עשייה ויש פסול שתעשה ולא מן העשוי, אבל בכל מקום שיש בו דין של עשייה צריך להיות פסול שתעשה ולא מן העשוי. ממילא, תיאורטית אפשר לבוא גם לעניין מזוזה ולהגיד אותו דבר. מה מצינו בסוכה, מה מצינו בציצית, ששם יש דין של עשייה ויש פסול שתעשה ולא מן העשוי, אבל במזוזה יש דין של עשייה, כאן צריך להניח שיש דין של עשייה במזוזה, כן? וזאת הנחת
הנחתו כנראה של רש"י, של הריד, שסוברים שיש דין של עשייה במזוזה. האם הדין הזה של עשייה במזוזה הוא דין שנובע מסברה או בגלל איזשהו דבר שכתוב בפסוקים? יכול להיות שגם רש"י בונה על הפסוק של וכתבתם על מזוזות, מה שעולה בסוגיה בדף למדלת, דבעינן וכתבתם והדר על מזוזות. שם אני מבין שהסוגיה הזאת נידונה גם בשיעור כללי בשבוע שעבר, בנוגע לכתיבת המזוזה, אפשרות לכתוב את המזוזה לבנים וכו'. הדיון שם, זה, הסוגיה הזאת מוזכרת ומוכרת, תסתכלו שם בדף למדלת עמוד א', בסוף העמוד, יש דיון בנקודה הזאת. יכול להיות שזה עצמו, הלימוד הזה של וכתבתם והדר על מזוזות, זה עצמו אומר לי את הדין של עשייה, רק רש"י סבור שהדין הזה של עיכוב בדיעבד וכולי, כל מה שקשור לתעשה ולא נעשוי, זה נלמד בילפותא מציצית. כך רש"י והריד, יכול להיות שרש"י והריד סוברים. זה כאמור הסבר לנקודה הזאת בנוגע לשאלת יסוד הדין במזוזה. לפי הראשונים האלה, היסוד הוא של נלמד איכשהו בילפותא מציצית או מסוכה. נדגיש פה אולי עוד נקודה אחת, בלולב עצמו הגמרא אומרת למר סבר אלפינן, מר סבר לא אלפינן, אז כאן למה המחלוקת בלולב? כי בלולב דין העשייה לא כתוב בו בפירוש, כפי שהנציב כבר מאיר, שדין העשייה בלולב למען דאמר לולב צריך אגד, זה גזרה שווה שלומדים מ... לקיחה לקיחה מלקחתם אגודת אזוב, כן? ושם לומדים את הדין הזה של צורך באגודה בלולב, ממילא אם יש צורך באגודה בלולב, אז המחלוקת היא כיוון שלא כתוב עשייה בתוך לולב עצמו, אלא זה נלמד בגזרה שווה במקומות אחרים, אז אין הביטוי של עשייה לא כתוב בלולב, לכן יש, נחלקו הראשונים, או נחלקו, סליחה, האמוראים, נחלקו בסוגיה, האם ילפינן לולב מסוכה או לא ילפינן לולב מסוכה. טוב, עד כאן שיטה אחת שאומרת דין תעשה ולא נעשוי במזוזה, נלמד בילפותא באש יצורה, נלמד מציצית או מסוכה. באופן פשוט, אמרתי לכם כבר קודם, שגם התוספות שחולקים בדף למד ג' עמוד א' על רש"י, אינם חולקים לדינה, כי כבר אמרתי שהסיפור, הסיטואציה של למד ג' עמוד א', הסיטואציה של למד ג' עמוד ב', לדעת רש"י, זו אותה סיטואציה בדיוק. וכיוון שהסוגיה בלמד ג' עמוד ב' אומרת את הדין הזה, והדין הזה מוסכם על כולם, לכן אם תוספות מתווכחים עם רש"י בלמד ג' עמוד א', הם מתווכחים איתו רק על השאלה של הפרשנות בסוגיה, לא על עצם הדין, הם לא מתווכחים איתו על עצם הדין, הם מתווכחים איתו איך לפרש את הסוגיה. האם לפרש את הסוגיה שהיא עוסקת עוד פעם בתעשה ולא מנעשוי, או שהסוגיה כאן עוסקת בהיכר ציר. זה עמדת התוספות. גם לשון התוספות מוביל לכיוון הזה. אומרים תוספות, למד ג' למד א', פרש בקונטרס, העמד הסיפין תחילה שאם לא כן, הבל לתעשה ולא נעשוי, וקשה, דהבל למאמר כבר סיפה ברישה. אם דובר על סיפה, למה כתוב דשא? ועוד, לכמה ענה ולתנויה, צריך לשנות את זה בסוגיה למדלת, למד ג' עמוד ב', ולכן תוספות מפרשים ומפרשים. אבל, כן? רגע, שנייה. לשם אני הולך. אבל, מגיע רבנו ירוחם, וכנראה הבין את עמדת התוספות בצורה שונה. רבנו ירוחם מבין שהתוספות חולקים על רש"י. חולקים גם לדינה. וזה פלא גדול, כבר הבית יוסף שם, בסימן רש פיוו נדמה לי, הבית יוסף צועק צעקות קשות נגד רבנו ירוחם, איך הוא העלה את זה על דעתו? שהתוספות חולקים לדינה על רש"י. הבית יוסף באמת דוחה את רבנו ירוחם, אבל דברי רבנו ירוחם באמת תמוהים מאוד. כי רבנו ירוחם סבר כנראה שהתוספות חולקים על רש"י, חולקים עקרונית על רש"י. לפי רבנו ירוחם, יכול להיות שבעצם מה שיש לנו כאן זה באמת תופעה מעניינת, שמה שאומר לנו כאן רבנו ירוחם, זה שיש ויכוח בין רש"י לתוספות,
האם יש דין תעשה ולא מנעשוי במזוזה או לא? דהיינו, האם ניתן ללמוד מציצית או לא ניתן ללמוד מציצית? אז יכול להיות שיש לנו כאן מחלוקת בראשונים. שוב, מה שיש לנו, קיבלנו בסוגיה בסוכה מחלוקת התנאים או המוראים, האם ילפינן לולב מסוכה, יכול להיות שיש לנו כאן מחלוקת ראשי ותוספות, האם ילפינן לולב, האם ילפינן מזוזה מציצית או לא? תיאורטית, אפשר היה לומר משהו כזה, וזה מזכיר לנו את עמדת המאבית. המאבית טוען שלכולי עלמא לא ילפינן באמת לולב מזוזה מציצית. וכל הדין שנאמר בציצית הוא רק דין דרבנן, מדאורייתא באמת אין ילפותא כזאת. אבל לדעתי כל הפתרון הזה ברבנו ירוחם הוא בלתי אפשרי. הוא בלתי אפשרי כי רבנו ירוחם בהמשך דבריו, הפסקה שאתה ציטטת זה למד ג' עמוד א', כן? אבל כשמגיעים לסוגיה בלמד ג' עמוד ב', רבנו ירוחם מצטט את הסוגיה הזאת. הוא משמע שם שהוא לא חולק על זה. אפשר, מי שירצה להתעקש, להגיד שהוא רומז שהוא חולק גם על זה, אבל זה לכאורה פלא גדול אם נגיד כך, כי אומר רבנו ירוחם בקטע השני, אצלכם המדפיס התפיס את זה ברצף, כן? אז הניח, יש לכם שלוש נקודות שם, הניח המזוזה במלבן, ואחר כך קבע המלבן בפתח פסולה, כך פשוט בגמרא, וכבר כתבתי בדומה לזה מפירוש רשי. זאת אומרת, הוא כאן רומז שהוא כבר טיפל לפני כן מפירוש רשי. נו, אבל לפני כן אמרת שרשי ותוספות חולקים. במדבריך היה משתמע שאתה נוטה לשיטת התוספות ולא לשיטת רשי. אז איך תוספות התמודדו עם הסוגיה הזאת? אם תוספות חולקים על רשי? והרי זה אותו דבר. מה? כמו שלא לומדים גלב מסוכה, יכול להיות שלא לומדים מזוזה מקיצית, אבל מדרבנן. כל מה שרבי ירוחם אמר שכשרה מדין תורה מדין תעשה בו מהעשוי. אבל זה לא חכמים. תקנת חכמים, זה מסוגיה בלבדי. כל מה שהסוגיה בלבדי. אתה רוצה לחלק ברבנו ירוחם בן דאורייתא על דרבנן? כן. אז אם כך, זה תוספות בדף למד ג' עמוד א', לא יודעים את החלוק. אה? שיר מדין תורה. אבל כל מה שרה שיש. לעניות דעתי נראה לי קשה מאוד להגיד כך, כי אז לא חייב להגיד שתוספות חולקים על רש"י, וזה באמת קשה העמדה הזאת של רבנו ירוחם. לדעתי, אני רוצה להציע את הפתרון הבא. רבנו ירוחם מחלק בין שני המקרים, בין למד ג' עמוד א' ללמד ג' עמוד ב'. בלמד ג' עמוד א' מדובר במזוזת פתח תקנית. דהיינו, יש סיפה, הסף, הרגיל, שרגילים לשים שם. בזה רבנו ירוחם סובר שיש מחלוקת בין רש"י לתוספות, האם יש בעיה לקבוע את קלף המזוזה לפני שמציבים את הסיפה במקומו. רש"י סובר שיש בעיה, תוספות סוברים שאין בעיה. וזאת למה? כיוון שמדובר במזוזת פתח תקנית, אז גם לפני קביעתה בקיר, יש לה שם של מזוזת פתח. ולכן, גם אם תקבע במזוזה, עוד לפני ששמת אותה במקומה, זה לא צריך לבוא בעיה לדעת רבנו ירוחם. איפה לרבנו ירוחם יש בעיה? כשאתה לוקח מלבן של קנים. רש"י מסביר מה זה מלבן של קנים, לא מצא מזוזת עץ רגילה, ולוקח זה משהו פרוביזורי, משהו לא אמיתי, כן? שם, כדי שיהיה על זה, על המלבן הזה, יהיה על זה שם של מזוזת פתח, קודם שאתה מציב אותו במקומו, אין עליו שם של מזוזת פתח. בזה כולם מסכימים שאתה קבעת מזוזה, לא על מזוזת פתח. לקבוע מזוזה צריך לקבוע אותה על מזוזת פתח. ואם קבעת את קלף המזוזה לא על מזוזת פתח, זה פסול. ומבין רבנו ירוחם, זו לא שאלה שתעשה ולא מן העשוי. זה הלכה בהלכות מזוזה. וכתבתם על מזוזות הפתח. צריך וכתבתם לקחת את כמובן הכתיבה, ואחר כך הקביעה של אותה כתב, לקחת את הכתב, ולקבוע אותו על מזוזות ביתך. אז אם קבעת אותו על מזוזות ביתך, בסוגיה מלמד ג' עמוד א', שמדובר בסיפה רגיל, דהיינו, במזוזת פתח תקנית, אלא שעוד לא חיברו אותה לקיר, זה לא מהווה בעיה לדעתו.
כיוון שרבנו רוחם מבין שאין לנו כאן בעיה שתעשה ולא מנעשוי, לא זאת השאלה. הוא מבין שהדין שנאמר כאן זה קביעת קלף, המזוזה על מזוזת הפתע. והדיון הוא מה נקרא מזוזת פתע. אז בדבר שהוא מזוזת פתח תקנית, הוא כבר יש עליו שם שמזוזת פתח גם לפני שקבעו אותו בפתח. אבל בדבר שהוא לא מזוזת פתח תקנית, מלבן של קנים, בזה רק כשהוא נקבע במקומו, הוא מקבל את שמו בעקבות הקביעה במקומו, לפני שקבעו אותו במקומו, אין לו שם של מזוזת פתח. זאת הצעה שאני מבקש להציע. אם רוצים איכשהו להסדיר דברי רבנו רוחם זה עם זה. כן. מזוזת פתח לבד, היא לא מספיקה כדי להגיד שיום כמובן מזוזה, היא תפקש לו תנאים שונים. כלומר, זה שזה מונח לפה כמזוזה, זה משמעות לפתח. אתה הכנסת פה לתוך דבריך כבר נתון, שאני מתנגד לו נחרצות. מי אמר, איפה כתוב בתורה, באיזשהו מקום, שצריך לשים את המזוזה במקום שיש חובת מזוזה? זה כבר עניין אחר, אם יצא את זה חובת המצווה, לא יצא את זה חובת המצווה. מה זה קשור לעשייה? יש דין שאתה תגור בבית שיש בו מזוזה. זה הדין. ולכן, נניח שיש בית שפטור ממזוזה. בסדר? כרגע אין לו תקרה, אין לו דלתות. ואני שם שם מזוזה. אז נכון, כרגע אפשר להסתדר בלעדיה. אתה תרצה לדון אם יש בלטו יסיף, נדון אם יש בלטו יסיף. בסדר? נעזוב עכשיו את השאלה הזו. אבל מי אומר שיש בעיה? ביום שבו אני אשים דלתות, כן? כרגע אני גר במקום שיש בו מזוזה. אין לי דין של עשייה. הדבר היחיד שאתה יכול להגיד, מה שאני רוצה להציע כרגע ברבן ירוחם, הדבר היחיד שאתה רואה בסוגיה שאפשר ללמוד מהפסוקים, שצריך להניח את המזוזה, את מזוזת הקלף, על מזוזת פתח. ואם הדבר הזה הוא לא מזוזת פתח, עכשיו, אני יכול להסכים איתך שאולי אין שם מזוזת פתח בלי שהיא קבועה בפתח. זה יכול להיות. אבל זה לא יעזור לי לפרש רבן ירוחם. אתה מבין? אני רוצה לנסות להבין מה ההבדל, למה בלמד ג' עמוד ב' רבן ירוחם מודל לזה שיש בעיה, בעוד שבלמד ג' עמוד א' אומר רבן ירוחם שהתוספות חולקים על רש"י. זאת השאלה הגדולה. זאת שאלת הבית יוסף נגד רבן ירוחם. אז אפשר לעשות מה שעשה הבית יוסף. הבית יוסף פשוט אמר, רבן ירוחם טעה, לא, לא, אבל כיוון שרבן ירוחם אומר את שני הדברים האלה, בקושיית הבית יוסף, רבן ירוחם הוא מזכיר, כן? ועלו רבן ירוחם בעצמו עוד שתי שורות, מזכיר את הסוגיה מלמד ג' עמוד ב', לכן הוא נשאר בפלא גדול על, על רבן ירוחם. אז מי שלא רוצה להישאר בפלא גדול, אני מציע פתרון מהסוג הזה. אני חושב שהוא פתרון, בעיניי הוא פתרון סביר, אבל הפתרון הזה, המחיר שלו, בשבילי הוא לא מחיר, כן? אבל מי שסבור שזה מחיר, המחיר שלו הוא שיש פה בעצם מתכחשות של רבן ירוחם לרעיון תעשה ולא מנעשוי במזוזה. שמה שיש לנו במזוזה זה הלכה של קביעת מזוזה. הלכה של קביעת קלף המזוזה על מזוזת הפתע. זה הדין. והשאלה היא, מה נקרא מזוזת פתע? רב חיים קניבסקי בפירושו למסכת מזוזה, גם הוא הוטרד מן השאלה הזאת, והוא רצה להציע פירוש הרבה יותר מסובך ברבן ירוחם, אני אציע לכם אותו, וטוב, הבוחר יבחר, אני חושב שהפירוש שאנחנו הצענו כאן הוא יותר מתאים, כי הוא לא מחדש שום דבר, שום תוספת, בפירוש הסוגיה. אבל כך הוא כותב בפרשה סדורה בסעיף קטן למדלת. ואגב, יכתוב כאן בעניין תעשה ולא מנעשוי מה שתמר בית יוסף רבן ירוחם וכולי. הבית יוסף זה סימן רש פי תת. אמרתי לפני כן רש פי בב, טעות שלי, רש פי תת. אז הוא כותב כך. הוא בעצם רוצה לקחת את, להגיד במשפט אחד, נאמר את הדברים, ואחר כך אולי נקרא זה משפט או שניים מבפנים. מה שהוא רוצה לטעון, יש הפירוש הקלאסי של תלה דשא ברישא, או זה היינו צריך לשים, קודם כל שמזוזת הפתח תהיה קבועה בקיר, רק אז שמים את המזוזה. זה הפירוש
קלאסי של רש"י, ובסוגיה למד ג' עמוד ב', זה הפירוש של כל הראשונים. האורחות חיים מביא פירוש של רבי יונתן מילוניל, שפירש על פי אותו עיקרון, רק בצורה יותר מתוחכמת, בסיטואציה יותר מתוחכמת. סגלו בדף המקורות שלפניכם, אתם יכולים לראות אורחות חיים. הוא כותב שם כך. אחרי שהוא מביא את דברי הרמב״ם על התנאים של מזוזה, הוא כותב כך, מה שכתבנו במזוזות, זהו לדעת הרש ז"ל שפירש רש"י, מזוזות, צריך שיבנה מזוזות השער ואחר כך יקבענה. ונראה לפרש פירוש זה, שכבר התחיל לבנות עד שני שלישים, ועשה חור בתחילת השליש העליון, וציווה ריש גלותא לקבוע שם המזוזה, ואחר כך יגמרו השליש האחרון. וציווה רב נחמן שיגמרו כל הבניין, ואחר כך יקבעו אותה, משום תעשה ולא מן העשוי. כידוע, מיקום קביעת המזוזה זה בתחילת השליש העליון של מזוזת הפתח. מה שאומר האורחות חיים בשם ארי מילוניל, דהיינו שמדובר שבנו את מזוזת הפתח עד שני השלישים שלה, עד גובה שני שליש בנו אותה. בתחילת השליש העליון השאירו ריק, ובא ריש גלותא אומר לו, בוא תשים פה את המזוזה, ואז אחרי שתשים את המזוזה אנחנו, תשים פה את קלף המזוזה, אחרי שתשים פה את קלף המזוזה, אנחנו ניקח את ונשלים את בניית יתרת מזוזת הפתח. על זה טען רב נחמן, לא, צריך לבנות את כל מזוזת הפתח לפני שקובעים את הקלף על המזוזה. לא מספיק לבנות אותה בצורה חלקית, צריך לבנות אותה לגמרי. אומר רב חיים קניאבסקי בפירושו, על הסיטואציה הזאת נחלק רבינו ירוחם. דהיינו, שאם חסרה לגמרי מזוזת הפתח, זה הסוגיה בלמד ג' עמוד ב', שם גם רבינו ירוחם מודה שיש בעיה. אבל אם יש כבר שני שליש שלה, ועכשיו רוצים לקבוע את המזוזה, ואחר כך להשלים אותה, זה הסוגיה למד ג' עמוד א', שם זה נתון במחלוקת של רש"י ותוספות. ורבינו ירוחם מאמת שם את שיטת התוספות. פירוש מעניין, יפה אפילו אפשר לומר עליו, אבל דבר אחד רק שהעיקר חסר מן הספר, ורבינו ירוחם אין שום רמז לכך שמדובר בשני שליש ושליש וכו', לכן נראה לי קצת יותר קשה. הוא בעצמו מציע, הוא אומר, אולי, ועל זה כתב רבינו ירוחם, התוספות חולקים ומכשירים בזה, כיוון שמקום המזוזה היה קבוע וצריך עיון. טוב, הצעתי לכם כאן שתי דרכים להסביר את רבינו ירוחם, הבוחר יבחר, ואנחנו מתקדמים. טוב, כן, מה? כן. לא, המזוזה קיימת, התקרה של הבית או המשקוף? המשקוף קיים, המשקוף היה קיים, מה שחסר זה רק במזוזת הפתח, כן? שהיא בנויה רק עד שני שליש, והשליש העליון עוד לא בנוי. ולכן אין חיבור בין המזוזות לבין המשקוף, אז איך החיוב כאן חל, אם יש... החיוב יחול רק כשתושלם המזוזה. מה שהוא טוען כרגע זה שלפי השיטה הזאת, כן? מי שאומר שזה פסול, אז אין בעיה, כי כל עוד אין לך מזוזת הפתח השלמה, זה פסול. מי שטוען שזה כשר, כן? לפי הבנת רבנו לפי הבנת רב חיים קניאבסקי, רבנו ירוחם בנקודה הזאת מסביר את מחלוקת רש"י ותוספות, מי שחושב שזה כשר, זה בגלל שהמזוזה כרגע קבועה במקומה, קלף המזוזה קבוע במקומו, אתה לא הולך להזיז אותו אחר כך, לכן זה לא נקרא תעשה ולא מן העשוי לגביו, זה מה שהוא רוצה לטעון. ועל זה גופה יש ויכוח. שוב, רבנו יונתן מילוניל שפרש כך את הסוגיה, הוא לא ראה את זה כמחלוקת בין ראשונים, הוא חשב שכך יש לפרש את הסוגיה, וגם בזה יש פסול, כי צריך שתקדם לגמרי מזוזת הפתח, ורק אחרי שהיא שלמה, אז אתה שם את מזוזת הקלף. מכאן אני עובר ליראים. היראים שדן בשאלה הזאת שלנו, בדין הזה של קביעת
המזוזה, קלף המזוזה, לפני שהציבו את מזוזת הפתח, הוא באמת לומד את הלימוד הזה מפסוק בתוך פסוקי מצוות מזוזה. הוא לא הולך לציצית, הוא לא הולך ללולב, לא הולך לסוכה, הוא נשאר בבית, הוא לא הולך לשום מקום אחר, הוא נשאר בבית שלנו. כך כותב, תניה, העמיד לה מלבן, בסימן תף, העמיד לה מלבן של קנים, חותך שפופרת ומניחה. אמר רב אחי בריידר, אבא, לא שנו אלא שהעמיד ולבסוף חתך, אבל חתך וניחה ולבסוף העמיד. פסולה משום תעשה ולא מן העשוי, פירוש, פירוש, וכתבתם על מזוזות, ולא שכבר כתוב ומונח. וכולי, ואז הוא מביא גם את הסוגיה בצמוד של כל הסוגיה למדלת, של כתבים על הבנים וכולי. פירש רבה, וכתבתם כתיבה תמה והדר על מזוזות. דיינו מבין העירים שהדין הזה הוא דין שנאמר לגמרי לגמרי בתוך הלכות מזוזה, ובתוך הלכות מזוזה הדין הוא של קביעת קלף המזוזה על מזוזת הפתח. פחות או יותר מה שראינו ברבינו ירוחם לפי הצעתנו. אלא שרבינו ירוחם לפי הצעתנו היה מוכן לפי להגדיר גם מזוזת הפתח, גם קודם שהיא קבועה במקומה. פה אצל העיראים לא צריך להגיע לזה ולא אפשר לפרש בפשטות. כל זמן שמזוזת הפתח לא קבועה במקומה, אין לה שם של מזוזת הפתח, זה סתם חתיכת עץ. רק כשהיא מוצבת במקומה, חל עליה השם של מזוזת הפתח, ועל זה נאמר וכתבתם על מזוזות. ואם שינית את הסדר, אז לא קבעת אותה על מזוזות הפתח. ממילא בקביעה יש כאן פסול, קביעת המזוזה בפסול. שימו לב, העיראים כן גרס בסוגיה תעשה ולא מן העשוי, אבל הוא לא משייך אותו להלכה הכללית שתעשה ולא מן העשוי, כי כשהוא מציג את המושג הזה, תעשה ולא מן העשוי, מיד הוא אומר פירוש. כיוון דכתיב, וכתבתם על מזוזות, הוא מסביר לך את מה שהדין הזה אומר. ומכאן, אני רוצה להגיע לשיטת הרמב״ם, שהיא שיטה שאני רוצה להקדיש לה קצת תשומת לב יותר רחבה, כי הרמב״ם כאן בעצם מעשיר אותנו בזה שהוא פלש מן השאלה של קביעה על מזוזת הפתח, לקביעת מזוזה במקום שאין בו דלתות, שגם שם הוא רואה איזושהי בעיה, זה פותח בפנינו אפיק מסוים לנסות להבין את שיטת הרמב״ם בצורה מקיפה. הרמב״ם אומר, בפרק ו', לא, נתחיל פרק ה', סליחה. בפרק ה', הלכה ח', אומר הרמב״ם, חתך קנה והכניס בו מזוזה, ואחר כך חיבר הקנה אל קנים אחרים, והעמיד מן הכל מזוזת הפתח, פסולה, מפני שקדמה קביעת המזוזה לעשיית מזוזת הפתח. אם כן, הרמב״ם כאן, כותב מפורשות שאם קדמה קביעת המזוזה לעשיית מזוזת הפתח, יש פה פסול. צריכה להיות קודם כל מזוזת פתח, אחר כך צריכה לבוא קביעת המזוזה. והדברים האלה קשורים להבנת הרמב״ם את מהות המצווה, ואני אומר כאן משפט אחד, בהלכה זין כותב הרמב״ם שם, וקודם שיקבענה במזוזת הפתח, מברך תחילה. ברוך אתה אשר קידשן מצוותה וציוונו לקבוע מזוזה. ואינו מברך בשעת כתיבתה, שקביעתה זוהי המצווה. וכאן אני רוצה להדגיש מה שיש דיונים רבים באחרונים, סביב השאלה של ברכת המזוזה. רבים מן האחרונים עסקו בשאלה למה מברכים על המזוזה בשעת קביעתה, גם למה מברכים לקבוע מזוזה, ויש גם אחרונים שהציעו, שאולי נברך לדור בבית, אם מזוזה היא חובת הדר, אז בכלל אין חובה לקבוע מזוזה, החובה היא לגור במקום שיש מזוזה, ולכן הציעו
גם המגן אברהם בסימן יוטט, גם רבי עקיבא איגר שם הציעו שאולי מי שקובע מזוזה ונכנס לגור יותר מאוחר, שאולי בשעה שנכנס לגור יברך אשר קידשנו מזוזה וציוונו לדור בבית שיש בו מזוזה. כן, ולא מצאנו מין ברכה כזאת, ודאי בראשונים לא מצאנו כך וכו'. ברמב"ם הדברים ברורים. ואני לא רוצה להיכנס כרגע לכל השאלה של, של חיוב מזוזה, עד כמה זה חובת הדר, דיינו עד כמה זה חובת גברה, או בעצם יש חובה של בית. זה עסקנו בשיעור היומי, עסקנו בזה בהרחבה בזמנו, אבל מה שאני, חשוב לי כרגע להדגיש שאצל הרמב״ם ברור שהמצווה היא לקבוע מזוזה בבית דירה, וזאת המצווה. והקביעה היא המצווה הזאת לשונו. ממילא, אם אני צריך לקבוע מזוזה בבית דירה, אומר הרמב״ם, הקביעה צריכה להיות רק אחרי שיש לך מזוזת הפתח. כי זה מה שכתוב בתורה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מיד נראה מה עושה הרמב״ם עם המילה בשעריך. תכף נראה. אבל זה מזוזות הבית, לכן צריכה להיות מזוזת הפתח, ושם צריכה להיות קביעת המזוזה. וכל שינוי בעניין הזה, יש פה בעיה בעצם מעשה הקביעה של המזוזה. אלא, שהרמב״ם בפרק ו' מרחיב את הדיון. ולנקודה הזאת שהרמב״ם מביא את שתי ההלכות האלה שאנחנו הולכים לדון בהם בשני פרקים שונים, זאת בפרק ה' וזאת בפרק ו', יש השלכה לדעתי מהותית. וזאת כיוון שבפרק ה' הרמב״ם מדבר על מצוות קביעת המזוזה, כתיבתה ופרטי עשייתה וכו'. בפרק ו' הרמב״ם מדבר על הבית שחייב במזוזה. מהו הבית שחייב במזוזה? ואומר הרמב״ם פרק ו' הלכה א', עשרה תנאים יש לו בית, ואחר כך התחייב הדר בו לעשות לו מזוזה. ואם חסר תנאי אחד מהן, פטור מן המזוזה. ואלו הן, שיהיה בו דלת על דלת אמות, או יותר, שתהיה לו שתי מזוזות, יהיה לו משקוף, תקרה, דלתות, שער גבוה עשרה טפחים, הבית חול, עשוי דירת אדם, דירת כבוד, דירת קבע, כל מיני תנאים צדדים, לא צדדים, תנאים שהם תנאים לחיוב הבית במזוזה. מה קורה לכל התנאים האלה? מה קורה? האם אני אדם קובע מזוזה לפני שהושלמו התנאים האלה? מה הדין לפי הרמב״ם? בואו ניתן דוגמה. אדם, יש דירה שאינה של כבוד, או נניח יש לאדם בית התבן. בסדר? אני בטוח שכולנו זוכרים שבית התבן לדעת הרמב״ם פטור ממזוזה. נכון? ואדם רוצה עכשיו, נמלח בדעתו, רוצה להפוך אותו ל... בית דירה. האם אז הוא היה בית של, היה מיועד לא לדירה, ועכשיו הוא בית שמיועד לדירה. נניח שהוא היה בית שמיועד לדירה שאינה של כבוד, ועכשיו הוא רוצה להפוך אותו לדירה של כבוד. היה בית כנסת, רוצה להפוך אותו לבית דירה. לא משנה, כל מיני וריאציות שבהן, בלי רק הנמלכות היא בתודעה, לא צריך לעשות שום מעשה. הרמב״ם לא אומר כאן כלום. אבל מדבריו בנוגע לאחד התנאים שמוזכרים כאן, אני יכול ללמוד מה עמדתו באשר לשאר התנאים. כי בהלכה ה' שם באותו פרק, הרמב״ם אומר, ומעמידין הדלתות ואחר כך קובעין את המזוזה. מכך שלגבי אחד התנאים של הבית תהיינה דלתות, הרמב״ם מדגיש שחשוב להעמיד את הדלתות לפני קביעת המזוזה, משמע שלכל שאר התנאים אין חובה להקדים אותם לקביעת המזוזה. שאם היה כן, היה ראוי שהרמב״ם יכתוב וצריך שיושלמו כל התנאים האלה קודם קביעת המזוזה. מזה שהרמב״ם מייחד את הדין הזה של השלמת התנאים לפני קביעת המזוזה רק בנוגע לדלתות, מסתבר שבנוגע לשאר התנאים זה לא מפריע לו. וזה מובן בגלל שלכאורה השאלה לפי הרמב״ם, מי שאומר שהבעיה תעשה ולא מן העשוי, אז הוא יכול להבין שהבעיה היא שאתה שם את המזוזה קודם החיוב, וכשמגיע זמן חיוב המזוזה, אז המזוזה כבר עשויה. אבל אצל הרמב״ם זאת לא הנקודה. אצל הרמב״ם הנקודה היא שצריך לקבוע את המזוזה במקומה.
אז אם חסר בבית, אם חסרה תקרה בבית, בסדר, אבל אם את המזוזה אני קבעתי במזוזת הפתח. ברגע שאתה קובע את המזוזה במזוזת הפתח, זה מספיק. אז למה בכל זאת בדלתות הרמב״ם דורש שתהיינה דלתות לפני הקביעה? זאת באמת שאלה. תיאורטית, אני השתעשעתי במחשבה, אני היום פחות נוטה אליה, אבל אני השתעשעתי במחשבה שאולי הרמב״ם באמת אומר, כל מה שהוא אומר לקבוע את הדלתות, לשים את הדלתות לפני שקובעים את המזוזה, רק כדי שהוא יוכל לברך. אין לי בעיה, אם אדם קבע את המזוזה לפני שהוא שם את הדלתות, זה בסדר. כי הוא קבע את המזוזה במזוזת הפתח. אתה צורך להקדים את זה רק בשביל הברכה, כדי שתוכל לברך. אחרת, אם הבית עדיין לא מחויב מזוזה, כשתקבע מזוזה בפתח במקום כזה שאין בו דלת, אז אתה לא יכול לברך. רבים מצטטים את הרמב״ם בתשובה, בתשובתו לחכמנו ליל, שהוא סובר שצריכים להקדים את הדלתות לפתח, לקביעת המזוזה. אז הרבים מצטטים את הרמב״ם הזה, ואומרים שהרמב״ם שם משמע שאם הוא הקדים את קביעת המזוזה להצבת הדלתות, שצריך לעקור את המזוזה ולהניח אותה מחדש. זה ברמב״ם, תבדקו היטב, לא נמצא שם באותה תשובה. לא כתוב ברמב״ם באותה תשובה הנקודה הזאת. הוא לא כותב, גם כאן, בהלכה ה' של פרק ו', הוא לא כותב את הנוסח שהוא כתב בפרק ה' הלכה ח'. בפרק ה' הלכה ח' כותב הרמב״ם שאם קדמה קביעת המזוזה לעשיית מזוזת הפתח, אומר הרמב״ם, פסולה. הרמב״ם לא אומר שאם קדמה קביעת המזוזה לעשיית הדלתות, שהמזוזה פסולה. הרמב״ם לא אומר ביטוי כזה. נכון הוא ששח בירי דעה סימן רש פיוו, כותב כך בפירוש, כותב בדעת הרמב״ם, הוא כותב שאם הציב את המזוזה לפני הנחת הדלתות, שיש לעקור אותה, כשמבין דלתות צריך לעקור אותה ולהציב אותה מחדש. וכך באמת רבים מצטטים את תשובת הרמב״ם, אני רק מדגיש שברמב״ם עצמו זה לא כתוב, זה מסקנת הראשונים או האחרונים מדברי הרמב״ם, אבל ברמב״ם עצמו הדבר הזה לא כתוב בפירוש. אבל אף על פי כן נראה לי שהצדק איתם, עם אותם אחרונים, מסיבה פשוטה. כי אם אני צודק שהבעיה היא שם היא רק הברכה, זה נכון גם לגבי חסרון התקרה, וגם לגבי חסרון המשקוף, וגם לגבי כל החסרונות, כל העשרה תנאים שנאמרו שם. זה לא רק לגבי זה. ממילא נראה לי שחייבים ואין ברירה, אלא לומר שלדעת הרמב״ם יש שלושה גדרים בדין הזה. שלושה מצבים. יש קביעת המזוזה קודם קביעת עשיית מזוזת הפתח, יש קביעת מזוזה קודם הדלתות, ויש קביעת מזוזה במצב של חיסרון, של דירה שאינה של כבוד וכו', לגבי כל שאר החסרונות האחרים שמבין העשרה שמוזכרים שם בהלכה א' של הרמב״ם. תחילה נדון בשאלה של תפקיד הדלתות לדעת הרמב״ם. הרמב״ם מדגיש ש כל פתח שאין בו דלת פטור ממזוזה. בדבר הזה נחלקו עליו ראשונים רבים. למעשה היום אנחנו נוהגים לשים מזוזות גם במקומות שבהם אין דלת. כן? אבל דנים בזה, הפוסקים, מה קורה אם שמתי מזוזה במקום שאין דלת ואחר כך הצבתי דלת, האם צריך לחשוש לשיטת הרמב״ם ולקבוע את המזוזה מחדש. על זה דנים האחרונים, כפי שנדבר אולי עוד מעט. על כל פנים, מה טיב הגדר הדין הזה של קביעת מזוזה דווקא במקום שיש בו דלת? למה כאן הרמב״ם מדגיש שחשוב לקבוע את המזוזה רק לאחר הצבת הדלתות? אפשרות אחת היא, כיוון, אם ניקח את הדין הבסיסי, שזה מוסכם
שהרמב״ם דורש אותו. הדין הבסיסי שהרמב״ם ודאי דורש אותו הוא, וכתבתם על מזוזות בתך, שצריכים ודאי לקבוע את המזוזה רק אחרי עשיית מזוזת הפתח. זה, לכולי אלמה, נדרש לדעת הרמב״ם. שם זה ברור. כיוון שאי אפשר לקבוע מזוזה, כל עוד זה לא מזוזת הפתח, וכתבתם על מזוזות בתך. מזוזת הבית היא מזוזת הפתח. אם לא שמת את המזוזה על מזוזת הפתח, יש כאן בעיה בעצם קביעת המזוזה, והמצווה לדעת רמב״ם היא קביעת המזוזה. האם זה אותו הדין גם בנוגע לדלת? שאם חסר דלת, זה לא נקרא מזוזת, אי אפשר להגיד מזוזת פתח, כי הרמב״ם פירוש באותה תשובה של שלא לחכמנו ליל, הרמב״ם משתמש בביטוי הלא תדעו שעיקר המצווה לא תלה אותה אלא בשער, שנאמר על מזוזות ביתך ובשעריך. וכי בשני מקומות מניחים על המזוזה, על המזוזה ועל השער, אלא כך אמר, על מזוזות ביתך ועל מזוזות כל שעריך. וכך אמרו חז"ל, אחד שערי בתים ואחד שערי מדינות, ולא אמרו אחד פתחי בתים, שכל פתח שאין לו דלתות, פתח מקרה, שער לא מקרה. זאת אומרת, אומר הרמב״ם, יש פתחים, פתחי בתים יש, פתח יקרה. אבל בתורה כתוב לא רק מזוזות ביתך, אלא כתוב שעריך, זה לא שני מקומות, אלא באיזה פתח אני דורש לשים מזוזה, רק בפתח שהוא שער, ושער זה פתח שיש בו דלת. ממילא, האם עמדת הרמב״ם היא שכל פתח שאין בו דלת הוא לא שער, והדין הוא צריך לשים את המזוזה על מזוזת שער, ובהיעדר מזוזת שער זה בדיוק כמו לקבוע את המזוזה קודם עשיית מזוזת הפתח. כשאתה קובע את המזוזה במקום שאין בו דלת, זה כמו לקבוע מזוזה במקום שאין מזוזת פתח, ולא צריך מזוזת פתח, אלא צריך מזוזת שער. אלא שאם זו הייתה ההבנה של הרמב״ם בדין הזה, אז אני חושב שאני היה ראוי לכתוב יותר את הדין הזה של פרק ו' הלכה ה' יחד עם הדין של פרק ה' הלכה ח'. ואדרבה, אז הוא היה צריך להגיד לי בפירוש שהדין הוא לא רק לשים את מזוזת הפתח, אלא הדין הוא גם, כי לא מספיק מזוזת פתח, יש מזוזת שער, ומזוזת שער זה כולל גם את הדלת. מזה נראה שהרמב״ם מבין שהדין של מזוזת הפתח זה חלק מלכות קביעת המזוזה. זה הדין של מזוזת הפתח. וזה נמצא בפרק ה'. אבל בפרק ו', כשהוא מדבר על הקדמת הדלתות, זה דין אחר. ברגע ששמתי את המזוזה במזוזת פתח, גם אם אין דלת, כן? אז מצד אחד שמתי אותה על מזוזת הפתח. אבל הרמב״ם מבין כנראה שהדין לשים מזוזה רק במקום שיש דלת, כי הוא מבין שהדלת היא חלק מהגדרת הפתח במובן מסוים, ולכן שונה הדרישה. זה אומנם לא דרישה בהלכות קביעת המזוזה, שזה פרק ה', אלא זה במחייבים של הבית, בתנאים לחיוב מזוזה של הבית, אבל שונה הדרישה של הדלת מאשר שאר הדרישות. בדרישה של הדלת, כאן, כיוון שזה מתייחס אל הפתח, שם סבור הרמב״ם שיש חובה לקבוע את המזוזה רק אחרי שיש דלת. ואם קבעת את המזוזה בהיעדר דלת, אז לא. ואני אתן לכם נפקמינה בדבר הזה. בואו ניקח דוגמה. אם קבעתי מזוזה בפתח שיש בו דלת, ואחר כך הזזתי משם את הדלת, עקרתי אותה, רציתי להעביר את המקרר, הוא לא יכול לעבור כשיש דלת, אני צריך לעקור לזה, ואני מעביר את המקרר, אחר כך אני מחזיר את הדלת. מה הדין? האחרונים מלאים בדיונים סביב זה. הפרי חדש מובא באותה תשובה שנמצאת אתכם בדף, פתחי תשובה רשפה וב י' ג',
הוא זה שדן עם בעל שוט ארבעה טורי אבן, כשאומר ששאלתי וכולי, הוא זה שאסר ועל זה מתווכח איתו בעל ארבעה טורי אבן, אבל הפרי חדש הוא האוסר שם, הכתב סופר בסימן קוף למתת, מחרה מחזיק אחריו אחרי הפרי חדש, בעוצמה גדולה, לאסור גם כן, לדרוש קביעת המזוזה מחדש בכל המקרים האלה. אבל כמו שנסביר בהמשך, כל עמדות האחרונים נובעות מתפיסה מסוימת, שעוד נגיע אליה בהמשך. אני רוצה כרגע לעזוב את הדיונים של האחרונים, לדון כרגע לאור הפרמטרים שדיברנו עליהם כאן. נדמה לי שיכול להיות שיש הבדל גדול בין אם קבעתי את המזוזה במקום שיש דלת, כן? אזי בחינת מעשה קביעת המזוזה זה היה מעשה תקני. אם אני אחר כך הוצאתי את המזוזה, סליחה, הוצאתי את הדלת, אז לדעתי שם אפשר להחזיר את הדלת, הרמב״ם יודע שאפשר להחזיר את הדלת. שונה הדין יהיה, אם קבעתי את המזוזה בזמן שיש מזוזת פתח, ואחר כך הזכרתי את מזוזת הפתח, ואני רוצה להחזיר את מזוזת הפתח, שם יכול להיות שלדעת הרמב״ם צריך לקבוע את המזוזה מחדש. כי יש הבדל בין הדרישה של מזוזה, קביעה לפני עשיית מזוזת פתח, לבין קביעה במקום שאין בו דלתות, לבין קביעה במקום שאין תקרה. וזה שלושת השלבים שאני רוצה להדגיש. קביעה בלי מזוזת פתח, יש פה חסר בעצם מעשה הקביעה. וכיוון שחסר בעצם מעשה הקביעה, אז אם עקרת אותה, כבר אין לך מזוזת פתח, חובת קביעת המזוזה זה קביעת מזוזה במקום שהוא על מזוזת פתח. ברגע שעקרת אותה, עקרת אותה. עכשיו אתה צריך להציב אותה מחדש. כשאתה מציב אותה מחדש, צריך להציב קודם כל את מזוזת הפתח, אחר כך לקבוע עליה את המזוזה. בהיעדר דלת, נכון שאני צריך לקבוע את המזוזה במקום שיש שער. אבל זה רק בקביעה הראשונית. מה שחשוב במהות הקביעה שתהיה מזוזה מבחינת מיקומה צריכה להיות במזוזת פתח. ומבחינת המיקום היא נשארת במזוזת פתח גם אם עקרת את הדלת. היא נשארת במזוזת פתח. רק צריך שזה יהיה פתח שיש לו שער. וכיוון שכך, אז אם בשעת הצוותה זה היה פתח שיש לו שער, הקביעה הייתה כתקנה. עכשיו סילקת את הדלת, כשתחזיר אותה זה בסדר. אם אתה קובע אותה לפני שיש תקרה, זה בכלל לא מהווה בעיה בקביעה. זה לא מהווה קביעה לא מצד מזוזת הפתח ולא מצד מזוזת שער. זה כלום. לכן הרמב״ם שם באמת לא מציב תנאים. הוא לא אומר לך תקבע את המזוזה לפני ששמת תקרה. הוא לא אומר את זה. ואדרבה, כמו שאמרנו, דייקנו מלשונו, למרות שהוא אומר עשרה דברים מעכבים בחיוב הבית במזוזה, רק לגבי אחד מהדינים האלה הוא מדורש שנקדים אותו לקביעת המזוזה. אם כך, מה שיוצא לנו מכל הדברים שדיברנו עד כה, שבעצם לפי ההבנות האלה, הדין שנאמר במזוזה, הן לפי שיטת הרמב״ם, הן לפי שיטת יראים. הדין הזה הוא הלכה של מזוזה שנוגעת לשאלה של קביעת המזוזה במזוזת הפתח. לרמב״ם יש תמונה קצת יותר מורכבת, קצת יותר מסובכת, בגלל שיש לו מבטים רחבים יותר, אבל פחות או יותר זו השיטה. ממילא, לכאורה, כל הדיון סביב השאלה שיכולה לעלות בעניין זה, בנוגע להלכה של תעשה ולא מן העשוי, מן ההיבטים השונים שדיברנו עליהם, לדעתי היא הלכה יותר פרובלמטי. ואני רוצה להסביר כרגע את הנקודה שאני רוצה לדון בה. כיוון שהדין שדיברנו עליו עכשיו, לאור מה שדיברנו, לפי שיטת הרמב״ם והיראים, ואולי גם רבינו ירוחם לפי הצעתנו, עם ההבדלים שיש ביניהם, אם כל ההלכה היא של קביעת מזוזת הקלף במזוזת הפתח על הווריאציות השונות שבה, אז אין לזה זיקה לדין הכללי של תעשה ולא מן העשוי.
לשיטת רש"י והריד, שהם בונים את הדין שנאמר כאן בסוגייתנו, על ילפותא מציצית או מסוכה, מהדין של אמר שם, של תעשה ולא מן העשוי. אזי, יש מקום לדון מה בעצם אומרת שיטתם. ואני רוצה להבהיר את הנקודה הזאת. מה בעצם אומרת שיטת רש"י והריד? האם רש"י והריד באים להגיד לנו בעצם שמזוזה זה כמו ציצית וסוכה? זאת אומרת, צריך לקחת דין תעשה ולא מנעשו שנאמר בציצית וסוכה ולהעתיק אותו למזוזה. האם זהו הדין? או שכל מה שרש"י הולך, רש"י והריד, הולכים לדין תעשה ולא מנעשו של סוכה וציצית הוא רק לגבי פרט אחד? זאת אומרת, ברור לנו שבמזוזה צריך לקבוע את המזוזה, את קלף המזוזה על מזוזת הפתח. מה שרש"י זקוק לילפותא מציצית זה למי אומר לך שזה בדיעבד, גם אם עשית בצורה שונה, שזה מעכב. כי אפשר להגיד, מה ידעה ואהבה? בסופו של דבר, שמת את המזוזה על מזוזת הפתח לפני שקבעת אותה בקיר. אבל בסופו של דבר, כשהיא קבועה בקיר, כרגע המזוזה נמצאת על מזוזת הפתח. מה אכפת לך? על זה הוא אומר, ישלפו אותה, מי תעשה ולא נעשוי, שאסור שתעשה מאליה. זה הפשט של תעשה ולא נעשוי. אחד הפירושים הוא שאם בא ההכשר מאליו, זה כאילו זה לא נעשה, כאילו לא עשית בעצמך. אבל כל זה אין לך במזוזה, על זה צריך תילפו אותה משם. אם אני אומר כך, אז בעצם כל הפער בין הרמב״ם והיראי מול רש"י והריד, מצטמצם רק לשאלה, האם לגבי הפרט הזה של הבדיעבד, האם אני יכול לסדר עם הפרט הזה בתוך הלכות מזוזה, לא צריך ללכת לסוכה, להביא מרחוק לחמי, ללמוד את ההלכה הזאת מסוכה, או מציצית, אבל לדעת רש"י והריד, אני צריך ללכת לשם ללמוד משם. אבל יכול להיות שכל היקף הדין, קשור רק לנקודה הזאת של קביעת המזוזה על מזוזת הפתח, לא לגבי מערכת רחבה יותר. אבל אפשר גם, בדעת רש"י והריד, אין לי ראיה נגד זה, יכול להיות שהם באמת רואים את הדין הזה כדין כללי שנוגע להלכה הכוללת של תעשה ולא נעשוי, ואז כל מיני פרטי דינים, כל חיוב שיבוא למזוזה, לאחר שכבר נקבעה המזוזה, אז יכול להיות שעל זה יש דין של תעשה ולא מנעשוי. דבר אחד בטוח, בראשונים עצמם, כל הדיונים סביב תעשה ולא מנעשוי במזוזה, כל הדיונים קשורים רק לשאלה של קביעת המזוזה, בלי מזוזת הפתח, עם מזוזת הפתח, או הרמב״ם היחיד שמרחיב את זה גם לדלתות. אין שום דיון בראשונים מעבר לזה. רק האחרונים, ושם בשפע גדול, ים של תשובות וים של דיונים, סביב שאלות של תעשה ולא מנעשוי במזוזה, בדברים שקשורים לחיובי הגברה ולחיובי הבית ולכל מיני וריאציות מבריאציות שונות, שבראשונים הדיונים האלה לא עלו. ולעניות דעתי, בדעת היראים והרמב״ם כמעט ברור לי שהם לא רלוונטיים, ואני אומר את זה בחשש כבד, כיוון שהאחרונים שדנו בזה אליהם היה פשוט, שהפריסה היא פריסה רחבה לגמרי, אבל לעניות דעתי בראשונים הדבר הזה מאוד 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 לא ברור. ביראים ברמב״ם נטייתי לחשוב שאצלם כל הדין קיים רק בנוגע לקביעת המזוזה על מזוזת פתח, מקסימום מה שקשור לדלתות, ולא יותר מזה. נטייתי כך גם ברש"י ובריד, זאת נטייתי. אבל ברש"י ובריד, כיוון שמשמשים בדין הכללי שתעשה ולא נעשוי, שם יכול להיות שיש מקום למבט הרחב הזה יותר. ואני אומר שוב,
לולי דברי האחרונים, אני הייתי מצמצם במזוזה רק בהיבט הזה, וכל הדיונים שיש באחרונים סביב השאלה של קבע מזוזה לפני שנכנס לגור, או כשהוא שכר, ואחר כך זה מה שיש הספק של המנחת חינוך, שדן בשאלה מה קורה אם אדם נכנס לזכור, ואחר כך קונה את הבית, האם הוא צריך לקבוע אותה מחדש או לא, או אולי מחוסר זמן, מי שקובע בתוך ימי השכירות לפני 30 יום. כל הווריאציות האלה, או הדיון הקלאסי שכולם עוסקים בו, בשאלה של אדם שיש לו סוכה בתוך הבית, כן, וכדי לשים את הסוכה הוא מוריד את הגג הרגיל ושם גג של ושם שכח, כן, האם אחרי החג כשהוא מחזיר את התקרה חוזר החדר הזה להיות מחויב בסוכה, כן, האם אז צריך לקבוע מזוזה, את המזוזה מחדש, הפרי חדש חשב שצריך לקבוע את המזוזה מחדש, כך סבר הכתב סופר, בעל ארבעה תורי אבן סובר שלא צריך לשים את המזוזה מחדש, אבל גם כשיש ביניהם ויכוחים, הם ויכוחים במישור אחר, תכף נסביר שאיפה נמצא מישור הוויכוח שלהם. לעניות דעתי, אם אני צודק במהלך שפיתחתי כאן, כל הדיון הזה של האחרונים אינו במקומו. הוא בכלל לא רלוונטי, לא צריך לדון עכשיו אם כן או לא, בווריאציות שונות. כי מוסכם על האחרונים שחלטון קצת תעשה ולא מנעשוי, ואז כשאני דן קצת תעשה ונעשוי, השאלה מהי המסקנה שאני מגיע אליה, אם לחייב או לפתור וכו'. על זה הדיונים שיש באחרונים. מה שאני טוען כאן זו טענה עקרונית, עד כמה בכלל יש מקום לדון בכל השאלות האלה, כיוון שהסוגיות בוודאי, וגם בראשונים, כל הדיונים הם קשורים רק לשאלה של מזוזת קלף על מזוזת פתח, כהלכה בהלכות קביעת מזוזה. וכאן, כאמור, כשאני בא מול עמדת האחרונים שמציבים את הדיון הזה, יש פה שני מוקדים שצריך לשים לב עליהם. מוקד אחד, מצבים, כמו שאמרתי קודם, שלכאורה בהלכות מזוזה, מצד הלכות מזוזה, לא צריך להיות בכלל בהם דיון לפי ההצעה שלי. וזה מה שאמרתי לגבי שאלות של בעיות בחיוב הגברה או תנאים בחיוב הבית במזוזה. כל הדברים האלה מלבד ההלכה של קביעת המזוזה במזוזת הפתע או חלקית בהלכה של דלתות, מלבד זה כל שאר הדברים בכלל במזוזה הם לא צריכים לעלות לדיון והם צריכים להיות קשרים בכל מקרה. מה שאחרונים כאמור עוסקים ודנים בזה. אבל יש נקודה שנייה, מכיוון הפוך. גם כשיש שאלה של קביעת המזוזה במזוזת הפתח, וכשדנים אחרונים, מה קורה, יש דיונים שלמים באחרונים בשאלה, מה קורה אם קבעתי את המזוזה במזוזת הפתח, ואחר כך עקרתי את הדלת, או עקרתי את מזוזת הפתח, או כל הבית, כל הקיר התמוטט, והקמתי אותו מחדש. וכאן נטיית האחרונים היא לבוא ולהגיד, מה מצינו בציצית ובסוכה? שאם הסוכה נעשתה בהכשר, ובעל הפסול מצד אחר, וברגע שיעלם הפסול, אז חזרה סוכה להכשרה. גם כאן, בעל הפסול לבית מצד אחר, ברגע שחוזר, נניח התמוטט הקיר, הרמתי את הקיר והחזרתי אותו למקומו, זה בסדר. הגדיל לעשות השלומיישי, שאומר לך שאם הדלת הזאת חלילה התמוטטה ונפל לזה, ואתה לוקח עכשיו את מזוזת הפתח הזאת והולך לוקח את זה לבית של הפרטי שלך ורוצה לשים את מזוזת הפתח עם המזוזה, גם זה קשר, שאומר השואל ומשיב, כי המזוזה הזאת נקבעה על הבית הזה בהכשר. ואלה שמתווכחים איתו, מתווכחים איתו בתוך מערכת הדיונים שלו. בתוך המערכת של תעשה ולמנעשוי הקלאסי, האם בסוכה דבר כזה היה קשר או לא. אבל לעניות דעתי, הדיונים כאן שונים מהותית גם בעניין הזה. גם אם נניח שבסוכה הדבר הזה היה קשר, הרי במזוזה צריך לדון בדבר הזה מצד עצמו. בגלל שכאן הדיון הוא לא אם נעשה בהכשר, הדיון הוא לא מצד המעשה, נעשה בהכשר או לא. כשהדין הוא תעשה ולא מנעשוי, אתה אומר, אם היה מעשה שנעשה בהכשר, אז גם אם חל פסול, אפשר להכשיר את זה בדיעבד, אחרי שקרתה תקלה.
אבל כאן צריך לדון האם אם הדין הוא לקבוע את המזוזה על מזוזת הפתח, ברגע שמזוזת הפתח נפלה, זה לא מזוזת פתח, זה לא יעזור כלום. לכן בסיטואציות האלה שנפלה מזוזת הפתח, לדעתי, לעניות דעתי, כן? בוודאי יש להקפיד לקבוע את המזוזה מחדש. גם אם זה באותו פתח, לא רק אם זה ב... אתה לוקח את זה לבית אחר לגמרי. אני מקווה שהנקודה הזאת שאני מצביע עליה כרגע היא נקודה ברורה, כי אני מדגיש שברגע שאני מבדל את הדיון שלנו מהדיון בהלכות תעשה ולא נעשוי במקומות אחרים. אז אני מדגיש שלגבי שאלות שמעבר לקביעת המזוזה על מזוזת הפתח, כמו מה שאמרתי קודם על חיוב מצד הגברה, חיוב הדיורים, סוחר, קונה וכו'. אז זה נראה לי ברור שאין מקום לדון בכלל במזוזה. לגבי קביעה במזוזה, במזוזת הפתח, פה יכול להיות באמת מה שהאחרונים דנים בו, כאן זה יכול להיות כן קשור לשאלה האם אתה רואה את הדין כקשור לתעשה ולא נעשוי כמו רש"י וארית, ייתכן שאפשר יהיה ללמוד במקומות האלה. אם אתה לא עוסק ברש"י וריד, כן, אלא רמב״ם והעירים, נדמה לי שגם שם צריך לדון פה בהגדרת מזוזת פתח, בהגדרת קביעת המזוזה מזוזת פתח, בלי קשר ישיר לדיון ההוא. טוב, אני רוצה ברשותכם לדון בעוד נקודה אחת, ש... תיגע בסופו של דבר גם לקשר בין מזוזה לבין סוכה, אז אני רוצה לדון בעוד נקודה אחת, ומשם אני אתווה כמה עקרונות לתפיסות שכן משוות את מזוזה לסוכה, מהם אותם עקרונות שצריך לדון בהם במעבר מסוכה וציצית אלינו. יש דיון בסיטואציה הבאה. יש לי מזוזת פתח שעוד לא קבעתי אותה על הקיר. ויש לי מזוזת קלף שאני רוצה להציב אותה. ואני רוצה, כמו שאומרים, להרוק שתי ציפורים במכה אחת. דהיינו לעשות באים כאחד. לקחת את המזוזה, להציב אותה במקומה, ולהביא את קלף המזוזה, להציב אותו על מזוזת הפתח, ולקחת מסמר אחד, ועם המסמר הזה לקבוע את המזוזת הקלף אל מזוזת הפתח, אל הקיר במקומו. הבנתם? לא, עוד פעם. בדרך כלל קובעים קודם כל את מזוזת הפתח במקומה, לוקחים את מזוזת הפתח, את החתיכת עץ הזאת, כן? מציבים אותה, כן? מחברים אותה אל הקיר, ואחר כך מביאים את הקלף של המזוזה, וקובעים אותו אל מזוזת הפתח, נכון? בדרך כלל. עכשיו אני אעשה את זה בבת אחת. לוקח את העץ הגדול שהוא מזוזת הפתח, לוקח את קלף המזוזה, שם אותו על העץ, לוקח מסמר, תוקע את המסמר במזוזת הפתח אל הקיר, ואז הפכה להיות מזוזת הפתח בו זמנית עם מזוזת הקיר. בסדר? אוקיי, זאת השאלה, מה הדין במקרה כזה אם אדם עשה את זה בבת אחת? האם זה כשר או לא? אחרונים טענו שזה תלוי בשני תירוצים בתוספות במסכת סוכה. יש דיון דומה לזה בתוספות במסכת סוכה בנוגע להכשר סוכה. אומרים התוספות בסוכה, בדף י' ג' עמוד ב', אם פסולת מרובה לאוכלים כשרה, אבל אוכל מרובה פסולה. אף על גב דאמר בפרק האור ברוטב, בית שסיכחו בזרעים, תיהרו משום דבטלינו, יש לחלק בין בית לסוכה. דבסוכה לא בטילה, דעביד דסתל לאחר החג. אינמה, באינן דלא מקבלה טומאה בשעת סיכוך,
משום תעשה ולא מן העשוי. שני תירוצים יש לנו בתוספות. כשאדם הולך, הוא מסכך, תוספות עוסקים, מי שמסכך, באוכלים, בפירות. נאמר בסוגיה בחולין, שאם אדם מסכך באוכלין, אז הוא מבטל את האוכל מאותו אוכל. אסור לסכך, לסכך באוכל זה פסול, כי אין מסכחים דבר המקבל טומאה. בסדר? אבל אדם סיכך באוכל, אבל כיוון שאת האוכל הוא מבטל במקום שהוא מניח אותו שם, אז הוא מבטל משם אוכל, עכשיו הפך להיות הסכך לסכך כשר. כן? רק מה? זה נעשה בו זמנית. אם הצבת האוכל הזה בראש הסוכה, כן? באותה שעה בוטל משם אוכל והוכשר כסכך. ואז שואלים תוספות, למה שהסוכה לא תהיה כשרה? תוספות מתרצים שני תירוצים. תירוץ אחד אומרים תוספות שהסוכה פסולה, למה? כי יש הבדל בין כשאתה שם אוכל בתקרה ואתה מפטל אותו לתמיד, ולבין כשאתה מסכך בפירות בחג הסוכות, זה רק לשבעה ימים, אחרי שבעה ימים אתה חוזר משתמש בזה באוכל, לכן אתה לא באמת מבטל את האוכל. תשובה אחת פשוטה. התשובה השנייה, דבעינן שיהיה סכך כשר בשעת הנחתו, וכאן בשעת הנחתו הוא עדיין אוכל, הוא פסול, והכשרו והנחתו באים כאחד, וזה לא אומרים. רוצים האחרונים לומר, אותו דבר קורה, מתרחש גם במזוזה. כן? שצריך קודם כל שתהיה מזוזת הפתח, ואחר כך לקבוע את המזוזה. הנקודה הזאת, האם ללמוד מסוכה או לא? לגבי סוכה, אומנם תוספות מביאים כאן שני תירוצים, אבל להסכמת רוב האחרונים, ובפשטות, כך גם הלכה למעשה, אם זה נעשה בבת אחת, זה קשה. כי מה שנדרש בסוכה בהגדרה, נדרש שתהיה עשייה, וכאן יש עשייה, ונדרש באופן פשוט שלא תהיה עשייה בפסול. וכאן אין עשייה בפסול. כי באותו רגע שאתה שם אותו, כן, הוא מתקשר בשעת העשייה ממש. ואם נרצה להתעקש, אני יכול גם לומר ששם זה לא ממש בו זמנית. למה זה לא ממש בו זמנית? כי ברגע שאני החלטתי שהפירות האלה ישמשו כסכך, הרי באותו רגע כבר ביטלתי אותם בדעתי שהם, אז יכול להיות שביטול בדעת לא מספיק לבטל מהם שם אוכל, אני צריך גם להניח אותם שם. אבל אני יכול לומר שם שבעצם כל מה שאני צריך להניח שם זה כדי להוכיח שמחשבתי היא מחשבה מלאה לבטל אותם משם אוכל. ואז יכול להיות שהביטול משם אוכל במידה מסוימת קודם, באלפית השנייה, להנחתו, ואז אני מניח סכך כשר. מובן? ולכן יכול להיות ששם זה המצב יותר פשוט. אבל אני עוד דעתי לבוא ולשוות את זה לדיון שלנו בנוגע למזוזה, יכול להיות שהדיון הוא שונה. במזוזה, כאן, יש מקום לדון, אני לא, אין לי תשובה מוחלטת, אני לא הולך להגיד, ברור לי מה יהיה שם. דבר אחד ברור לי שעל ילפות המסוכה או מזיצית לא אמורה להשפיע ישירות על הדיון שלנו. שכאן צריך לדון בדבר כשלעצמו. גם בלי, במנותק משם. לא משנה מה שאני אחליט בסוכה. בסוכה, כמו שאמרתי, נטיית הפוסקים היא להכריע שזה בסדר, שזה קשה. לגבי מזוזה, לעניות דעתי, אם זה נלמד מן הכתוב, שכתוב כאן אצל מזוזה, וכתבתם על מזוזות, דהיינו קודם כל וכתבתם, ורק אחר כך על מזוזות, שצריך שתקדם עשיית הפתח, מזוזת הפתח, לקביעת המזוזה, אני צריך לקבוע את המזוזה על מזוזת הפתח. וכל זמן שמזוזת הפתח לא ניצבת מקומה, היא לא מזוזת הפתח. ולכן בעצם אני קובע את המזוזה לא על מזוזת הפתח. אז אני לא אומר, יכול להיות שתגידו, בסדר, השם מזוזת הפתח וקביעת המזוזה באים כאחד על ידי אותה דפיקת מסמר. מי שירצה להיות עקשן, יגיד לך, לא, גם כאן אתה קודם כל, כי המזוזה קודם כל נקבעת, הקלף נקבע קודם כל למזוזת הפתח, ורק אחר כך מזוזת הפתח נקבעת לקיר.
כי המסמר חודר קודם כל את מזוזת הפתח, רק אחר כך היא חודרת לקיר, כך שבעצם קודמת קביעת המזוזה לעשיית מזוזת הפתח. מי שירצה להגיד שזה לא ממש בו זמנית, ירצה להכניס את זה לאיזה מין סרטון של הילוך איתי, ויראה שזה בעצם שני שלבים. זה, אז יכול להיות, גם זה יכול לעבוד בעיה. אבל אני אומר כאן, לכאורה, יכול להיות שהדין שנאמר כאן, זה שצריכה להיות מזוזת פתח ולהביא את מזוזת הקלף אל מזוזת הפתח, וברגע שאתה לוקח את מזוזת הקלף ומביא אותה לחתיכת עץ, כל עוד הוא לא מזוזת פתח, יכול להיות שזה בעצמו בבעיה. כך שהדין הזה הוא לא דין אוטומטי שנאמר שם. טוב, אז לכן אני אומר, גם בנקודה הזאת יש מקום למחשבה ולדיון שמנותק מהשאלה של היחס לסוכה. טוב. וכאן אני רוצה לומר כך. אותם אחרונים שנטו לראות בעיה עקרונית בכל קביעת מזוזה, שאם היא לא נקבעה בתנאים שמחייבים מזוזה או שמכשירים מזוזה, שזה מהווה בעיה וצריך לעקור אותה ולקבוע אותה מחדש. אם המזוזה נקבעה בתנאים טובים ואחר כך נתקלקלו התנאים, נעקרה דלת, נעקרה מזוזת הפתח וכולי, בכל הווריאציות האחרות, כן? נוצר פטור כמו שיטת רבי עקיבא איגר לגבי דירת המזוזה, אם אדם עוקר מביתו לזמן מה, הוא לא אומר, גם הוא לא הגיע לצד הקיצוני של אדם יוצא מביתו בבוקר כדי לחזור בערב, הוא אומר, אבל אם הוא הלך מביתו לאיזה שבוע, שבועיים, כך רבי עקיבא איגר דן שם, האם כשהוא חוזר צריך לקבוע מזוזה מחדש, הוא מתלבט בזה. כל הדברים האלה, הכללים הקובעים בסוכה ובציצית צריכים להיות רלוונטיים לכאן, וכאן אני רק אדגיש את מה שנאמר שם. ראשונים מחלקים בעניין הזה בין מקום שהפסול אינו בגוף הדבר אלא פסול חיצוני. זה הדיון שנידון כאן באור זרוע בהלכות סוכה בסיטואציה הזאת. מכאן היה אומר הרב רבי ברוך מרגנשבורג, שאם עשה סוכה בתוך הבית תחת התקרה ואחר כך הסיר התקרה, שאינו מועיל כלום, כיוון שתחילה עשה בפסול, והתורה אמרה תעשה ולא מן העשוי, כדי אמר אחר, והרב רבי יצחק הלבן הכשיר דאין שייך לומר תעשה ולא מן העשוי, אלא אחד בגוף הסכך היה בפסול, אבל אחד בגוף הסכך הוא קשר, אלא שתקרה גורמת לו. אני לא נכנס כרגע לכל הפרטים כאן בענייני סוכה ולטיב המחלוקת שבין שני הראשונים האלה מבעלי התוספות, האם להכשיר כשבונה מראש סוכה תחת התקרה, שלדעת רבי יצחק זה נקרא סוכה כשרה, יש רק תקרה, זה משהו גורם חיצוני שמפריע, ורבי ברוך מרנגשבורג סובר שיש פה פסול בסוכה. השאלה כאן, האם מדובר בפסול בגוף הדבר או לא? באופן פשוט יכול להיות שאם אתה בונה סוכה תחת תקרה, יכול להיות שבאמת זה פסול בגוף הדבר, כי אין כאן סוכה. כי סוכה צריכה להיות לצל, ואתה בונה סוכה מקום שיש בו כבר צל, והיא כבר מוצלת, אז אין כאן סוכה של צל, אין כאן בכלל סוכה. זאת אומרת, השאלה אם לראות את זה כרק איזה מפריע חיצוני או מפריע מהותי, זאת לא שאלה פשוטה כאן. אבל הכל מסכימים למשל, כן? שאם בניתי את הסוכה במקום שאין תקרה, ואחר כך שמתי תקרה, או שמתי איזה וילון שמגן, מה שהיה באירופה מאוד מאוד נהוג, כיוון שהגשמים שם יורדים בכמויות, זה גם בחג הסוכות, אז היו מגינים על הסוכה, כל פעם שיצאו מהסוכה, הגיפו אותה, ואז הזיזו אותה מחדש. שם אפשר להגיד שכיוון שהסוכה נבנתה בהכשר, זה כבר, כל הדעות מסכימות, שהסוכה נבנתה בהכשר, הסגירה שלה והגילוי שלה, ככה נפסק להלכה בתימן תפרש כבב, זה בסדר. אותו דבר צריך להגיד גם אם רוצים להעתיק את זה למזוזה, דהיינו, כמו למשל, עם דלת, בלי דלת, אולי אפשר להשוות את זה למי שהולך מצד, מהכיוון של, שבמזוזה צריכים לעבוד על פי הכללים שתעשה ולא מן העשוי, אז כלל אחד הוא כאמור במקום שבו הפסול
הוא לא בגוף הדבר, אלא כשהפגם הוא פגם חיצוני, אז אפשר להכשיר. מכאן כמובן אפשר לדבר על בית שקבעו מזוזה כשהוא לא היה מיועד לדיורים, ושינה לו את יעודו שיהיה מיועד לדיורים וכו'. כאן לכאורה גם כן צריכה להיות שיהיה כשר לפי התפיסה הזאת, כיוון שהפגם הוא פגם צדדי, מצד קביעת המזוזה, המזוזה נקבעה כדין, והחיסרון הוא חיסרון חיצוני של ייעוד של הבית או של הגברא שהוא הבעלים וכו'. כאן כשמשתנים הדברים ודאי אפשר יהיה להכשיר. כמובן אם נעשה בחשרות ולאחר מכן נפסל, כמו מה שאמרתי קודם, סוכה שנעשתה בקשרות, פרס עליה סדין כדי להגן עליה מפני חמה וכו', שזה כשר, אז גם כאן צריך לדון במזוזה, בציצית, אנחנו אומרים, אם עשה אותה בקשרות ונקראה, האם אפשר להכשיר אותה אחר כך או לא, זה אני לא אכנס כאן לכל הדיונים, עסקנו בזה לפני כמה שבועות, כשעסקנו בסוגיית ציצית, האם כל קריאה, גם קריאה שממש מתנתקת מן הבגד, כמו שיטת הנימוקי יוסף ורב עמרם גאון, שמובא בשיטה מקובצת שם, או כמו שיטת תוספות שלפנינו, שניתוק גמור לא, וזה כבר קשור לשאלה של עד כמה, אני אומר, כיוון שנעשה בהכשר זה כשר, אז גם כאן, או שיכול להיות זה נעשה בהכשר, אבל בתנאי שהמעשה שעשית קודם לא יתבטל, יכול להיות שאם זה ניתק מן הבגד, זה כבר הפך להיות חתיכה מנותקת מן הבגד, ואז המעשה יתקלקל, וזה גם בסוכה צריך לומר. זאת אומרת, גם כשאני אומר, אני מדגיש, אפשרות, כל דבר שנעשה בהכשר, כן, אם הפגם היה פגם שאחר כך נסתלק הפגם הזה, וכיוון שנעשה בהכשר, זה בסדר, כן? פרסת סדין, כרגע הסוכה נפסלה. אתה מסלק את הסדין, אבל כיוון זה נעשה בהכשר, כי המעשה שעשית לא נעלם מכאן. אבל אם המעשה שעשית, הטלת הציציות בבגד, אם הבגד נקרא, אז יכול, הבגד כבר לא קיים. ואותו דבר במזוזה, יכול להיות שאם שמתי מזוזה במזוזת הפתח, אבל אם מזוזת הפתח נפלה, יכול להיות שהשתנה כאן ההוויה. זה לא רק הסרת דלת או הכנסת דלת, יכול להיות שבסילוק מזוזת הפתח או בנפילת מזוזת הפתח, יכול להיות שכאן באמת כל המציאות של בית, המעשה שהיה לא קיים כאן. וזאת נקודה שצריך לדון בה, ואני אומר, רוב הדיונים באחרונים הם במישור הזה. דהיינו, האם היה כאן מעשה או לא היה מעשה, האם הפסול בגופו של דבר, האם הקריאה או הפסילה שנעשתה כאן פגמה את המעשה הישן או לא פגמה את המעשה הישן, על זה הדיונים שרווחים באחרונים. מה שאני ביקשתי כאן לומר, שיכול להיות שדיונים הנכונים בנוגע למזוזה, הם לא במישור הזה שתעשה ולא מנעשוי, אלא במישור שקשור לשאלה של גדר מזוזת הפתח וגדר קביעת מזוזת הקלף על מזוזת הפתח. עד כאן.